החינוך, חיים, חיים, כל החברים, אח, היה לא צריכה, כן, היה שמחת בית שי, ויהודי שר בצורה מצחיקה, נו, מה זה מצחיקה? אחרת מאיתנו, אחרים יצחקו מאיתנו גם. תמיד, הרבה צוחקים מהקצת שעושה הפוך. אז אחד צחק לכל אחים, יותר מנמסים, אחורי שקט, היחידי שישב עם פנים קפואות, בלי צל של חיוך, היה בשביל המזלמן. אז הנכד שלו, שליווה אותו, שאל אותו אחר כך, הרי החיוך בא אוטומטי, שרואים משהו מצחיק. עוד לפני שחוד, לא מחליטים לחייך, מחייכים, אולי מחליטים לצורך. איך הרב תפס את עצמו, לא יודע. אז המזלמן מזעזע ואמר לו, זה שפיך סתום, להלבין את הפנים של השני, זה וזרעי של הציך, אחת משלושת הברות החמורות, מה שאלה, הוא לא ענה בעצם על השאלה, אבל איך אמורה, אבל איך עושים את זה? אני חשבתי, אני אזכר לך אזכר את זה בקשר לשער ביתר וסלבן, אני חושב סיימי שומרים בעל שמי חשוב, אני חשבתי אחר כך שיש סיפור אחר, שאותו יותר חשוב לכם בגיל שלכם לדעת. גם משלם זלמן אורבך. ילד בר מצווה ולמד בחיידר עץ חיים, איפה שלמדו אז כל הילדים החסידים שלמדו בחי אוילום, לא החסידים שלמדו בעץ חיים. והיה ילד בכיתה, לא מזכיר את השם שלו, אבל היה סיפור מובן עם השם של הילד. מאוד מאוד חריף וחכם, היה חקרה בדרך, דבר ספרים. אבל עם החברים הוא לא הסתדר. אני לא יודע מי היה השם, האם בגלל שהוא היה חכם הוא תמיד ידע לענות על התשובה של הרבי, אז חברים לא סבלו אותו. אני יודע, לא אוהבים את זה, שהוא מתפס את כל התשובות. הוא באמת קימפר אותם אולי, התגאה עליהם. זה כבר לא סיפרו לנו, לשנור היה... לא סיפרו לנו, סיפרו לנו את המעשה, מה שצריכים ללמוד ממנו, לא את הלשנורת. בכל אופן, זה היה ילד שהכיתה שנה אותו. הגיע בר מצווה, מה קורה בר מצווה? אז השנאה, הריב היה כל כך חזק, סיפור אמיתי, לא מומצא, אני אומר סיפורים אורגינליים. אז כל הכיתה החליטה, מחרימים את בר מצווה שלו. לא היה כמו היום בר מצווה לילדים מיוחד ולאנשים מיוחד. ירושלים הייתה ענייה לפני 80 שנה, 90 שנה, מה היה? הכל היה ביחד, בבת אחת, ומה היה לתת, או היה לתת סידר, נתנו קצת לייקר או משהו. הכיתה מחרימה את הסידר, את הבר מצווה שלי. וגם לא קונים לו מתנה, היו קונים איזה ספר או משהו, אני לא יודע מה יכלו אז לקנות לפי העניות שהייתה. מחרימים את הבר מצווה שלו, צודק, כן צודק, לא צודק, לא, ככה היה סיפור. ילד אחד בכיתה היה שבא, ולא השתתף בחרם, וקנה מהכסף שלו, לא יודע איך הוא השיג, לא היה פעם כסף, יודעים לא להגש להם, קנה לו לבד ספר וכתב לו הקדשה. הילד הזה היה שלום זלמן אורבך, זה הוא סיפר בעצמו, זאת אומרת זה מתועד בעצמי זוכרן שלו. כתוב מי היה הוא, מי היה הילד המוחרם. מי שכבר בגיל בר מצווה יש לו את התשומת לב, לא להשתתף בחרם, ללכת נגד הכיתה, אולי הכיתה תחרים גם אותו, אולי הכיתה תקרא לו, לא, לא יודע, אתם יודעים, אני לא יודע, אני כבר לא בגיל הזה. מה עושים כזה דבר? אם הכיתה מחליטה להחרים, ילד אחד לא עושה, מה צריכים לקרוא לו? לא מרשם, לא מרשים לדבר. נו. לא יודעים מה, כן? לא יודעים, לכם. לקח את הסיכון. כאן בסופר בדור סחיים שלו, כתוב את השם של מי, אני יודע מי הילד השני, זאת אומרת, בסופר שם הפרטים מדויקים. וזה לא, הוא יבוא, הוא לא יסבול שם. זה דבר שקל לעשות אותו, מתוכנן, הוא חשב לעצמו, אני יכול, אני לא יכול, כן? אני לא אתן שישקו את הדם שלו. מי שמתחיל בגיל 13, לא ברגישויות הדקות, לא לחייך כשמישהו טועה. קודם כל, לשים לב שיש מישהו, יש לו לב, הוא יכול להיפגע. קודם כל, להכיר שיש אנשים אחרים, לא לפגוע בהם, לחשוב מה מילה שלי עושה לשני, מה פגיעה, פה לא מילה, פה לא באו, מה עם מעשה שלי, לחשוב על השני, איך אני הייתי במקומו. לב שחושב על השני, לא חושב על עצמו. אבל השני, אז לאט לאט, כשהוא מגיע לגיל 70, מגיע ל-60, הוא כבר כל כך מתורגל בזה, שהוא כבר לא, הוא כבר באופן טבעי, תמיד עוד לפני הפגיעה, תכף איך שהוא רואה שהוא שם, הוא עוד לפני הדבר תופס את זה, תופס את הבעיה של השני. ואשרי מי שיכול באמת להעביר את החיים שלו, זה משל, זה לא רק בעניין של לפגוע בשני, אותו דבר בכל דבר, שמרגילים מגיל צעיר, אז אדם מתרגל, דו בגמור, עוברו לו, רגלה יחסיד ובישמו, רגלה נקרא רגילות, ברגע שאדם מתרגל, כבר יותר קל לו, היצחו הוא כבר לא בא אליו בכוח, את זה הוא רגיל, הוא כבר עושה את זה מתוך שני, זה הוא כבר רגיל, פרמון שואל. אז אי אפשר לבוא להגיד, אני עוד צעיר, שאני יהיה בן 20, אני אעשה צ'י ויגיע 20, יהיה בן 30, בן 40, 50, בן 60,
קודם כל אף אחד לא בטוח שיהיה לו, השם ייתנו כולם אריכות ימים את השנים. אבל צריכים להתחיל, אשרי מי, אשרי איש יורס השם, זה כמו את אשרי מי שמתגבר על יצרו כשהוא איש, כשיש לו את הכוח ויש לו את הרצון, אדם תוסס בקרבו. אשרי, הוא בונה את עצמו, כל התגברות. ואני חייב להגיד, לילדים שלנו באמת יש הזדמנויות להתגברות, כן? כל אחד פה, שם, לא יודעים, בבית שמש, לא יודעים, בירושלים, פה מישהו צועד, פה מישהו מגדף. להבליג, להבליג, אתם מקבלים מתנה, בסורים כתוב, אם הנרדפים היו יודעים איזה טובה עושים להם הרודפים אותם, הם היו מנשקים את השולי הגלימה שלהם. ועולם הבא אני לא יודע, אני מדבר בעולם הזה, מתרגלים להבליג, נהיים בן אדם, נהיים שולט על עצמו, אתם לא יודעים איזה מתנה, מתפלט שהמתנה הזאת היא לא תאריך ימים אצלנו, שיפסיקו לעשות את זה. אבל זה עובדה, כן? על זה צעקו, את זה ליבו, את זה כללו, את זה עשו משהו אחר. ואם, אני אומר, זה לא קל, באמת לא קל. באמת באמת לא קל, אני יודע. באמת לא קל. באמת לא קל. אבל אם אנחנו מבליגים, קיבלנו מתנה. לא מה שאתם מחפר למעלה בשמיים, אתם מצעירים, עוד אין לכם חדאים, הדף שלכם נקי, זה אנחנו צריכים, מבוגרים. צריכים את הכפור שלו בזיורנס. אבל את הכוח להתקבר. התקברתי, הבלגתי. עוד פעם, ועוד פעם. מחר אני אראה משהו שלא, אני אראה דבר שעלול להיות פה, דבר שלא צריכים לראות, אני אשמע משהו שלא צריכים לשמוע. זה, יהיה לי את הכוח, אני מתורגל לשלוט בעצמי, לעצור את עצמי, להיות איש. אחרת אני לא איש. מלך על שתיים. יש בעלי חיים שמלכים על שתיים, ג'ירפות, לא ג'ירפות, איך קוראים את זה, בקנגרו. באוסטרליה, לא ראיתי, אבל גם אומרים שיש הולך על שתיים. לא נקרא איש. ומה אנחנו אנשים? קפלוץ'. ראיתי פעם עשו פתח חמור, פתח חמור, הלבישו לחמור קפלוץ'. זה פשוט מוזר, אתם צריכים לעשות את זה. במה אנחנו אנשים? שאמרנו. במה אנחנו אנשים? אשרי איש, בזה אנחנו אנשים, אנחנו שולטים על עצמנו, לא על אחרים. לא הכי חזק, לא הכי חכם, לא הכי מצליח. אני קודם כל על עצמי, מויש לבריחו את זה. לשלוט על עצמי, כל החיים זה בית ספר אחד גדול, חיידר אחד גדול, ללמוד שלטון עצמי. אדם מלא עם ניסיונות, מלא איפשהו יהיה פה, שם, כל אדם לדרגה שלו. ואם מישהו אומר לי משהו ואני מבליג, אני מבליג כי הם רבים, כי אני לא יכול אפילו לעשות להם, לא משנה. אבל אני מבליג, בגמור כתוב, בואי למעצמו בשס מריבה. לא בולם מלהחזיר, אולי לא יכול להחזיר, אולי רבים הם אלה שצועקים עליו, אולי הם יותר גדולים, אולי הם יותר חזקים. אבל בפנים כועס לו, את עצמו הוא בולם, בפנים הוא שולט על עצמו. הוא נהיה בן אדם, הוא נהיה בן אדם, זו המתנה הכי גדולה שאפשר לתת למישהו. צריכים כל דבר להוציא, כל דבר שאדם רואה, או חווה, או מרגיש, זה לימדה אותם לחסיד, זה לא ספק שם. הוא צריך לעשות עם זה משהו. אדם בא לעולם שבכל צעד וצעד, בכל תנועה ותנועה, הוא יחפש איפה יש לי פה עבוד לסשם. אז ממש בכל צעד קשה, זה עבוד אפילו גדולים מתייגים בזה. אבל שבא אירוע, מקרה כזה, צעקו עליי, בסדר, הבלגתי. הבלגתי לא בגלל שאני לא יכול, אולי אני באמת לא יכול, אולי אני כן יכול, הבלגתי ולא סיפרתי ואמרתי בעצמי. נהייתי בן אדם, עשיתי צעד אחד להיות בן אדם. צעד אחד להיות בן אדם. אחר כך זה ישמש בתואר, זה ישמש במצווה, בכל דבר שאתה מצטרך. שלטון עצמי, להבדיל, אפילו בלהצליח בעולם אומרים שמישהו שלו, את הכוח שליטה עצמית, הוא גם במסחר מצליח, הוא בכל דבר מצליח, איפשהו לא יהיה החיים. אבל אנחנו לא מחפשים את החיים, אנחנו לא מחפשים את העולם הזה, אנחנו מחפשים את מה שנשלחנו לפה. להיות איש, איש. קוטן לא נקרא איש כי אין לו את הדת, אין לו את כוח המעצור. מי שנהיה במצווה נהיה איש. במה מתבטא האיש שלו? שהוא מניח תפילין, שהוא חי במצווה, גם, נכון. אבל קודם כל, הכלי הזה שנקרא, הוא שולט על עצמו. אני חושב שזה הדבר הכי חשוב שבמצווה צריך לדעת. היום בלילה אסור בטייבס, החומה של ירושלים פרצו. זה החומה, לכל אחד מסתובב עם חומה, עם הגנה, עם... אני שומר על עצמי, שומר על הידיים שלי, שומר על הכוחות שלי. ככה בונים את החומה הזאת, עוד אבן ועוד אבן, עוד קצת. ככה אדם בונה את עצמו, אני חזק. הצהור לא יזיק אותי, לא יזיז אותי. זה מה שצריך להיות, וזה מה שצריך לעשות. אני צריך ללכת.